כראש עיר אני מכריז בשמחה ובגאווה על הפתיחה הרשמית של תחרות ראש העיר ליום אחד. כפי שידוע לכם, ביום זה ניתנת אפשרות לילדינו לבחור מביניהם ראש עיר. ראש העיר החדש יבחר בנושאי התפקידים האחרים ועירנו תנועה למשך יום אחד בידי ילדינו. זה בדיוק מה שנחוץ לנו, לב שפל. באמת? אתה מתכוון ברצינות? למה? מפני שאני אבחר לראש העיר הזאת. אבל הרי אתה לא ילד. מובן שלא, מטומטם אחד. אבל אתה ואני נראה כמו ילדים. לא, בבקשה. לא, תחפוש את חדשה. לא, לא. אם תבחרו בי לראש עיר, תוכלו לשכב מאוחר לישון גם כשיש לימודים. הבה נצביע. זה הרגע המתאים להתחיל לפעול. זכרו להצביע עבורי! שמי לב קר ואין טוב ממני. אם תבחרו בי, כל יום יהיה יום חג ותוכלו לעשות כל מה שיתחשק לכם. הצביעו עבורנו ותעשו מעשה נבון. מי הילד המשונה הזה? מעולם לא ראיתי אותו. ואני מצביע עבור פאולה. זה לא הולך לפי התוכנית, לב שפל. אם כך צריך לקחת את העניינים בידיים. לב שפל ואני נעזור לספור את הקולות. רגע אחד, עלינו הטילו את התפקיד. אנחנו נעשה זאת. כמובן, רק נעזור לכם לסחוב את הקלפי. תן לי את הפתקים, לב שפל. ועוד קול בשביל הילד הזה, לב קר? הוא מנצח! איך זה ייתכן? ייתכן בהחלט, ילדתי. האיש הטוב, הילד הטוב תמיד מנצח. הזוכה בבחירות ראש העיר ליום אחד, לפי מניין הקולות, הוא לב קר. תודה! תודה! כראש העיר שלכם, אני מכריז על חג בלא חוקים. כל אחד רשאי לעשות כל מעשה רע שיעלה הרוחו. זה לא בסדר. אל תקשיבו לו. זו לא הדרך שבה מתנהלות בחירות. פרופסור לבקר השתלט בכוח. מוטב שנרד לשם מיד. את התחפושת הזאת אני דווקא אוהב. ברכותיי, מפקח לב שפל. תפקידך הראשון הוא למצוא את הילדים הכי רעים בעיר ולעזור להם להיות יותר רעים. ניצלתי! לא נכון, תפסתי אותך לפני שנגעת בעץ. את משקרת. מה הולך כאן? היא סתם רמאית. אם כך, אצטרך לקחת את שתיכן לראש העיר. היי, חזור, אלה אופניים שלי. אני פוקד עליכם לעצור. הוא גנב לי את האופניים. אלה אופניים שלי. ובכן, ראש העיר יקבע מי צודק. הייתם? בדיוק מה שאמרתי לכם. מוטב שנעקוב אחריהם ונברר מה קורה. ובכן, בקי, את טוענת שסנדרה רימתה במשחק התופסת? זה נכון, סנדרה? ובכן, כראש עיר, תפקידי ברור. יפה מאוד, סנדרה. כל עוד אני ראש העיר, הרמאים יעשו ככל העולה על רוחם.
ואת, לכי מהר הביתה לפני שאעניש אותך, בקי. הכנס את הנאשם הבא, לב שפל. פרופסור לפקר הופך את כל סדרי העיר. בקי המסכנה. כל העיר מסכנה. ון טוען שג'ים גנב את האופניים שלו. יש לך הוכחות, בן? בוודאי. קניתי את האופניים. והנה הקבלה. אופניים חדשים לגמרי. יפה מאוד, ג'ים חביבי. אתה נער צעיר ומבטיח מאוד. האופניים שלך. המוצא לא מחזיר. אתם רואים, כשאני ראש עיר, אין חוק שעומד למכשול בדרככם. אתה לא תתחמק מעונש, פרופסור לבקר? דובונה אכפת לי. כמה חביב מצדכם. ציפיתי לבואכם. עכשיו, לב שפל. עוד מעט תהיו עדים להשתלטותי המוחלטת על העיר, אשר בקרוב יוחלף שמה לתל לב קר. אתה רואה, לב שפל? תן לילדים כוח ולמד אותם לצפצף על הכל, והשליטה בידיך. זה נורא, צריך לעשות משהו. ניקח בחזרה לידינו את השליטה על העיר. עלינו לעצור באדם לפני שיקרה כאן אסון. קרה לילד הזה. מה הולך כאן? זה לא נראה כמו ארץ אכפתיה. מעניין איפה כל דובונה אכפת לי, ובעצם מעניין איפה אני נמצא. אולי יש על מישהו. היי, אדון שוטר, אולי ראית... נכון מאוד, לילה טוב, וגם אתה במאסר. לילה טוב למבצע הצלה. עכשיו אפשר לחזור לישון? ובכן, לב שפל, מה שלום האסירים שלנו? מה? האסירים נמלטו! אז פירוש הדבר שתוריד אותי בדרגה? החזירו מה שלקחתם! הסתלקו! יש לנו רשות לעשות כל מה שמתחשק לנו! רגע אחד! הרי בעצם אינכם אוהבים לעשות דברים רעים. מי רוצה לגרום לאחרים רק צרות וכאב לב? קרן? זה פועל! סליחה, הנה האופניים שלך. תודה רבה. טוב מאוד. מתאים לשליט תל לב קר. נתיניי מחכים להופעתי. איך אולי לנתיניי הנאמנים?
אם תסלחו לי, אלך להחליף את המדים שלי. הפעם נספור היטב את הפתקים שבקלפי. והזוכה היא פאולה שפר. אני שמח שהכל שב על מקומו בשלום. גם אני. כמה מהכוכבים שאני מכיר נעלמו הלילה. אל תדבר שטויות, דוד. הכוכבים נמצאים תמיד במקומה. אני לא יודע, אמא, אבל הדובה הגדולה נראית שונה מהרגיל. אמא, הסתכלי, החלק התחתון שלה חסר לגמרי. משאלות, בבקשה, הבא משאלה. טוב, אני מוכן. רק רגע, אני רוצה... ראית את זה, לילה טוב? הכוכב שלי נעלם פתאום. אתה בטוח שהוא נעלם? אולי הוא הלך לשחק במקום אחר? זה לא ייתכן! הכוכב לא היה עוזב אותי באמצע המשאלה. סטרטודיבריוס בזמן שהוא מתאמן, רק המשיכו לנצנץ. אוי ואבוי, כל ידידינו הכוכבים נעלמים, זה היום ונורא. מה קרה כאן? ידידינו הכוכבים בסכנה. אם ידידינו הכוכבים יעלמו, מי ינצנץ בלילות בשמיים? נכון מאוד. הכוכבים מאירים את השמיים השחורים. מישהו מנסה להתנכל להם. עלינו לברר מה בדיוק מתרחש. בוקר טוב לכולכם. שלום יהושע, רוצה לשחק? ומה חבויים? מי העומד? לא אני. לא אני. דוד העומד. לא יפה. תתחיל לספור כבר. אחת, שתיים, שלוש, ארבע. נדמה לי שמשהו מוזר קורה כאן. בלילה שעבר הכוכבים נעלמו, ועכשיו השמש נעלמת. זה מפחיד אותי. נו כבר, שיתחיל לחפש. אוח, למה הוא מתעכב כל כך? קדימה, הזדרז! טוב, בסדר. אני כבר בא. אין לי ברירה. אוו! אוי, איזה פחד! זה בכלל לא נחמד. אני הולכת הביתה. אני נראה טוב לגמרי. מי פתח את הברז? אני בטוח שיש לזה קשר עם היעלמות הכוכבים. קדימה, דובי אכפת לי. הישיבה עומדת להתחיל. איפה לילה דוב? הוא שוב נרדם באיזשהו מקום? לא. לילה דוב ודוב משלות בודקים את הענן החשוד הזה. הם חושבים שהענן הזה בלה את הכוכבים שלנו? זו בהחלט אפשרות, דוב כיף. אחריך. לא, לא. אתה ראשון, ידיד דוב. אחריך. הנימוס מחייב. אולי נלך יחד? בסדר. אני רואה מי
מישהו? ואני שומע מוסיקה מוזרה. תן לי לראות. או! היי! מי קיבל לי את כל הכוכבים? נחזור לעבודה! כולכם, התחילו לנצנץ! בסדר, אנחנו משתדלים. שחרר אותנו ואז נוכל לנצנץ! עכשיו ברור לנו מי מתנקה לידידינו הכוכבים. קודם כל עלינו להודיע לכל דובוני אכפת לי. לא, קודם כל עליך להפוך אותי על הרגליים. חברים, ידידינו הכוכבים בצרה צרורה. וגילינו מי מתחבא בענן. ובכן, ספר לנו מי זה. זה סטרטו דיווריוס. אם כך, צריך לפעול. נצא מיד לפני שהענן יבלע לנו את כל הכוכבים. קדימה! דובי אכפתי למבצע חילוץ! הנה הוא, אני מזהה את הענן הזה. ואני מזהה את המוזיקה הצורמת הזאת. אם כך, למה לחכות? עלינו להציל אותם. איזה כוכב חדש אכניס עכשיו למלכודת? דובוני אכפת לי מפריעים לי בזמן שאני מנגן. שערת רעמים וברקים תבריח אותה מכאן! תפסו אותי! תפסתי אותך ידידוב! תודה, מזל שהגעת. איזה נודניק. כל הכבוד. יפה מאוד, דוב קוטר. לא אסבול זאת! הפעם אלמד אותם סוף סוף לקח! כולם במצב החן! הגיע הזמן לקרן אור! מה הם עשו לענן היפה שלי? התבייש לך, סטרטו דיווריוס. מדוע יצאת מהפינה החשוכה שלך בפינת השמיים? זו בדיוק הבעיה. חשוך שם ואי אפשר לקרוא את התווים. אל תיקחו ממני את אור הכוכבים. שחרר אותנו! אנחנו רוצים להעיר לכולם! אתכם אוהבים מוזיקה? זה לא העניין! גזלת את הכוכבים שלנו! מה היית אומר אם יקחו ממך את הכינור שלך? או, חס וחלילה! לא! אבל איך אוכל לנגן מבלי הכוכבים הנוצצים שלי? אני זקוק לאור שלהם! אבל האור שלהם שייך לכולם! אם אתה זקוק כל כך לאור, מדוע לא באת לבקש מאיתנו? או, את אלה אני יכול לשמור? מובן, בזה אין לנו מחסור. אבל רק בתנאי שתשחרר את הכוכבים. בסדר, בבקשה, שחררו אותם. הם לא אהבו את המוזיקה שלי. חזרו למקומתיכם, כוכבים קטנים. זה נהדר!
מדוע לא חשבתי על זה קודם? הכוכבים חזרו למקומותיהם! אתה צודק, דוד. אבל איך הם הצליחו להיעלם ולחזור כל כך מהר? נרכש ביושר שיש הרבה זה טוב יותר אין דבר נפלא